יניב חולה, אתמול הוא לא גמר את האימון, היום בהמלצת הרופא הוא לא מתאמן. ההמלצה של הרופא שלנו היא גם לא לתת לו לנסוע, וזה מה שיקרה. כן, זה נכון, באמת יניב באחרונה נכנס לכושר טוב, אבל מה לעשות שהוא בן אדם והוא חולה, ואנחנו ניקח לשלקי את השחקנים הבריאים שעומדים לרשותנו, ואנחנו ננסה לבנות מערך וננסה לבנות איזושהי יציבות לקראת ההמשך. אני חושב שכולם יודעים שמדובר במשחק מאוד מאוד קשה נגד אחת הקבוצות הטובות בבונדסליגה, אבל אנחנו מתכוונים לנסוע לשם ולעשות הכל כדי גם ליהנות מכדורגל וגם לעשות תוצאה טובה, אני מקווה מבחינתנו, לעשות הופעה טובה. בסך הכל בליגה האירופית עשינו ניצחון חשוב נגד הקבוצה מקפריסין, יש לנו 3 נקודות שזה יתרון, אנחנו נעשה הכל כדי להמשיך ולבוא ולנסות לעבור שלב. אני חושב שאפשר בשתי החזיתות ללכת. אנחנו מבחינתנו, כפי שאמרתי, עשינו קודם כל ניצחון במשחק הראשון. יש לנו סיכויים טובים. אנחנו ננסה לעשות הכל כדי לצבור מקסימום נקודות ולעבור בשלב הבא. ובמקביל, בוודאי שהליגה זה הדבר החשוב ביותר, אבל אני לא חושב שאנחנו יכולים או צריכים לוותר על אחד משני החזיתות. אני חושב שאנחנו נמשיך, אנחנו עושים את זה, מכבי תל אביב עושים את זה, הפועל תל אביב עושים את זה. אני לא חושב שאפשר אחרת כאשר אתה כל 3 ימים משחק. לנו יש סגל רחב, וכדי שאנחנו נוכל לבוא בסוף עם מקסימום אנשים שהם טריים וחזקים, אז אנחנו חייבים לעשות רוטציה, אנחנו לא יכולים להשאיר אנשים מחוץ לתמונת המשחק. אז עד היום אני יכול להגיד בפירוש שאני עושה את הרוטציה. היה משחקים שקצת נפגענו בליגה, פעם אחרונה גם כן עשינו רוטציה ולא נפגענו וניצחנו. ברגע שאנחנו נתייצב ויהיה לנו שהוא היררכיה, אז אנחנו נרוויח בכל התחומים. אני נמצא הרבה מאוד זמן ואפשר לשחק לא טוב. כל קבוצה יכולה לבוא ולשחק לא טוב, אבל תמיד הקבוצות שלי הן באות מאוד מאוד נחושות, מאוד מאוד מחויבות. וזה לא שלא רצינו, אבל בפועל צריך להביא את זה לתוך המגרש. ואני שמח שבמשחק האחרון שלנו נגד רמת שרון, אנחנו יכולנו לראות מהרגע הראשון קבוצה שנאבקת, קבוצה שלוחצת על הכדור, קבוצה קצרה, קבוצה שמשחקת כדורגל טוב, ככה אנחנו רוצים לראות מכבי חיפה. היא נמצאת בדיוק במקום שאתה אומר, בתהליך, אתה יודע, זה לוקח זמן לבוא ולהוציא 6 שחקנים מהרכב ולהביא 10 שחקנים. צריך לזכור שמכבי חיפה היא באמת קבוצה מאוד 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 צעירה, אם מסתכלים היום על התרגיל, ממוצע של 21-22, זו קבוצה מאוד מאוד צעירה שצריכה את הזמן שלה. כל השחקנים שבאו גם כן צריכים לדעת, ללמוד מה זה מכבי חיפה, ולדעת בסופו של דבר להתאקלם בתוך הקבוצה, ואני מאמין שאנחנו בכיוון הטוב, רק צריך עניין של זמן וסבלנות. אנחנו לא דיברנו על שלקה עד שלא התפנינו מהמשחק האחרון בליגה, ועכשיו אנחנו צריכים לעשות הכל כדי לבוא בחג, בראש השנה, לבוא לשלקה ולעשות הכל, כפי שאמרתי, להיראות טוב, לעשות תוצאה טובה, ואחרי שאנחנו נגמור את המשחק בגרמניה, אנחנו נערך למכבי תל אביב. טוב, הרמת לנו להנחתה, מי מהמשפחה בא איתך לחג, איך תראה הארוחה? את יודעת, היות ואנחנו לא משפחה גדולה, אז אני לוקח את כל המשפחה. ויש איזה שהם, אתה יודע, מסורות מיוחדות בבית משפחת לוי? אנחנו נחגוג כולם במשפחת מכבי חיפה, אנחנו נחרוג כאילו ממנהגנו ואנחנו נצרף לארוחת ערב את כל המשפחות של כל השחקנים, ובאמת שיהיה לנו חג שמח, ובהזדמנות הזו שיהיה לכם חג שמח ולמשפחות שלכם. תודה רבה. תהיו לראש של הזנב. אנחנו תמיד רוצים להיות לראש, אבל צריך להיות ריאלי, באמת, יהיה לנו משחק קשה מאוד בשלקה, אבל במכבי חיפה תמיד רוצים להיות לראש. תקו יספק אותך? לפני המשחק, בוודאי, בוא נחתום. יש השפעה לכך שהמאמן של שלקה עזב? לא, אני לא חושב, מפני שאני חושב שמועדון בסדר גודל כזה, בדרך כלל שם יש תמיד מחליפים, הם יודעים את הדרך, ואני לא חושב שתהיה לזה השפעה.